יום חמישי בסופר. הגעת לדגני הבוקר ואתה מתבלבל מהמבחר? לפעמים אתה חושב לעצמך שהיה עדיף יצרן מרכזי אחד של דגני בוקר וזהו? אז זהו, שלא. במצב כזה, אותו יצרן נהיה מונופול, והוא יכול להפעיל לחץ על בעלי הסופר למכור רק את המוצר שלו, ובכך לנצל את כוחו לרעה ולדחוק הצידה את המתחרים. או לנצל את כוח השוק שלו בתחום דגני הבוקר כדי להגדיל את כוחו גם בתחום מוצרים אחר. בעקבות הגדלת כוח השוק שלו, יתאפשר לו להעלות מחירים, או לצמצם את כמות פצפוצי השוקולד בקופסה. אפילו שאין איסור להיות מונופול, אסור למונופול לנצל את כוחו לרעה. ולכן, רשות התחרות מפקחת על מונופולים, אוכפת את החוק ושומרת על תחרות חופשית. ועלינו, הצרכנים. עכשיו, כשהכל ברור וסיימתם את הקניות, נותר רק לנסות להיזכר איפה הכנתם את האוטו. למידע על פעילות רשות התחרות למען שוק חופשי, ייכנסו לאתר. רשות התחרות, שומרת על תחרות חופשית.